אבי אמר עליו מה? אדם צריך להיות חזק. מה שלא יהיה לי, יש לי כל יום פגישה אישית עם עולם. מה לא יעבור עליו בחיים? כל יום יש פגישה. הפגישה מגיע לפגישה. כל יום יש פגישה אישית. כל יום. לא משנה מה יעבור עליו. לא משנה מה יעבור בעולם. לא משנה איזה ניסיונות יעברו עם ישראל. הוא לפגישה אישית מגיע כל יום. יש לו שעה התבודדות כל יום. מגיע לפגישה, שלום, בורא עולם, באתי לפגישה היומית שלי איתך, האישית שלי איתך. כשאדם יעבור עליו מה שיעבור עליו, אפילו עצמויות וייאושים ובלבולים, כשמגיע לפגישה חוזרת מהאמונה. לא אפשר לדבר. מגיע לפגישה מבולבל לגמרי, מיואש, עצוב, אבל הוא בא לפגישה כל יום, הוא קשה את עצמי, בשעה התבודדות, כל סיבה, אני אומר את זה כל יום. הוא קשה את עצמי, מגיע, לא רוצה לדבר כלום. לא רוצה להתרכז בכלל. אבל